טוב, מתחילים. הבראתי, אבל עכשיו אני כל כך מלא אנטיביוטיקה שאני בקושי זז. אז אני מציע לכם, אני סיפרתי לכם על סיפור על המרצה שחלם שהוא נותן הרצאה והתעורר וגילה שזה נכון. טוב, אז מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה ההרצאה הראשונה של 3 הרצאות, וכולן מטפלות בהתפלגויות מותנות. עכשיו, מבחינה מסוימת כבר טיפלנו בהתפלגויות מותנות במקרה הבדיד. אז אני רק רוצה להזכיר לכם איפה ואיך טיפלנו בזה, ואחר כך נעשה את זה עוד פעם, אבל במסגרת קצת יותר כללית. בואו נניח שיש לנו 2 משתנים מקרים. אז אנחנו זוכרים טבלאות מהסוג הזה, פה ערכים של x, כאן ערכים של y, פה הסתברויות משותפות מהסוג xy, פה אם מסכמים על שורה כזאת, זאת אומרת y הוא קבוע, מסכמים על x'ים, אז לפי חוק ההסתברות השלמה, מה שמקבלים פה זה התפלגויות או הסתברויות שוליות של x, סליחה, של y. או אם מסתכמים פה, אז מקבלים שוליות של x. אוקיי? אז אלו דברים ידועים. אם אני לוקח ההסתברויות שיש לי בתוך הטבלה, זאת אומרת דברים מהסוג pxy, xy, אני מחלק את זה במה שיש פה, זאת אומרת pyy, אז מה שאני מקבל זה איזשהו מין התפלגות מותנית, זה הסתברות ש-x מקבל ערך מסוים, בהינתן y מקבל ערך מסוים. אוקיי? הסתברויות מהסוג הזה הן הסתברויות מותנות, העסק הוא די קל, בעצם ראינו את זה, לא כל כך טיפלנו את זה כנושא בעצמו, עכשיו הולכים לטפל בזה כנושא בעצמו, במיוחד כי כאשר נעבור למקרה רציף, זה לא כל כך ברור מה צריכים לעשות. במקרה רציף, שאני רוצה להתנות על ערך ספציפי של y, אני בעצם מתנה על דבר שיש לו הסתברות 0. אוקיי, עם x ו-y הם רציפים. אבל בכל זאת, דברים עם הסתברות 0 קורים. אוקיי, אני בוחר נקודה באקראי מהקטע 0-1, אז לכל נקודה יש הסתברות 0, אבל אם אני בוחר, אני בוחר. אז בחרתי מספר, אז אני יכול אחר כך לשאול, שבהינתן שבחרתי מספר ספציפי, מה ההסתברות שמשהו אחר יקרה. אז השאלה איך מטפלים בזה. אוקיי, אז בואו נתחיל לחזור על המקרה הבדיד, רק במסגרת אחרת. עכשיו ניקח דוגמה, נתחיל עם דוגמה. כן, תשאל. כן. מניח שאני נותן לך פי של x שווה 10, בהינתן ש-x שווה 10. אותו משתנה מקרה. ואני משתמש בנוסחת הכפל למעלה, אז למעלה זה 1 ולמטה זה 0, אז זה המסוף. איך זה מתיישב עם העובדה שזה צריך להיות 1? אז זה לא מתיישב.
לא, אז לא הבנתי את השאלה. אתה בוחר באקראי בין 0 ל-1, אוקיי? באופן אחיד על 0-1. אוקיי? אוקיי? אז מה אתה רוצה לשים פה? ההסתברות שאני מקבל עשירית? לא, כן. כן, לא, זה לא השאלה. נניח שאתה מתייחס לשני המשתנים המקרים x ו-y אותו משתנה. אוקיי. למעלה יש לך הסתברות משותפת ש-x ו-y יהיו... עשיר. אוקיי, x שווה ל-y שווה לעשירית. אוקיי? זאת אומרת, אתה אומר, אני אקח x שווה ל-y. זה מה שאתה רוצה? טוב, לא משנה, אני אשאל אותך אחר כך. אוקיי. אין הפסקה, אבל אתה בכל זאת יכול לשאול אחר כך. אוקיי. עכשיו, בוא נתחיל עם דוגמה פשוטה. פשוט לראות לאן אני הולך. עכשיו, הניסוי הוא כזה. אנחנו מטילים קודם כל קובייה. אוקיי? קובייה עם 6 פאות. רואים מה המספר שכתוב על הקובייה. אחר כך אני הולך ואני מטיל מספר כזה של מטבעות. אוקיי? כך שיכול להיות שאני מטיל מטבע אחד, יכול להיות שאני מטיל 6 מטבעות. אם אני יודע מה אני רואה על הקובייה, אז קל לי מאוד לחשב הסתברויות ל-y שזה מספר ה-h'ים שאני רואה. למה? כי אם אני רואה x על הקובייה, זאת אומרת שאני מטיל x מטבעות, זאת אומרת שההתפלגות של מספר ההצלחות הוא בינומי. הפרמטר n של הבינומי הוא ה-x הזה, כן, ואחרת זה y. כן? אז זה y הצלחות מתוך x הטלות. זה בינומי. זאת אומרת, לכל x, עכשיו בעצם יש לי התפלגות אחרת. יש לי התפלגות בינומית מאוד פשוטה, של 0 או 1 הצלחות, אם אני מטיל 1, ויש לי עד 6, אם אני מטיל 6. עכשיו תשימו לב לדבר אחד, שההסתברויות פה נראות די שונות. כי פה שאני מסכם את כל ההסתברויות, בכל אחד ואחד יש לי בעצם התפלגות. וכל ההסתברויות כאן צריכות, גם פה וגם פה וגם פה, צריכות להסתכם לאחד. אז אם במקרה הזה הכל יושב רק על 2 אפשרויות, אז יש הסתברויות גדולות, זאת אומרת חצי וחצי במקרה הזה לשתי האפשרויות האלו. פה יש לי איזושהי התפלגות בינומית על 6 אפשרויות. אז יש לי התפלגויות שונות, כל אחד מהן היא התפלגות מותנית בעצם, בהינתן x מסוים. עכשיו, עם זה אני יכול להמשיך, ואלו בעצם דברים שראינו בעבר. אני יכול לחשב למשל את ההתפלגות של y בעצמו. y זה מספר ההצלחות. עכשיו, בלי להתנות על מספר מסוים של הטלות. אז איך אני הייתי מחשב למשל הסתברות שאני רואה y הצלחות, סך הכל לפי חוק ההסתברות השלמה. החלוקה שלי של מרחב המדגם זה מה שאני רואה על הקובייה, ואז חוק ההסתברות השלמה פשוט אומר שאני מסכם על כל ההתניות, על החלוקה והסתברויות המותנות. במקרה הזה ההסתברויות כאן הן 6, אז יש לי סכום של כל ההסתברויות הבינומיות האלו. כן, את זה אי אפשר לעשות יותר פשוט, זאת אומרת, אין ביטוי יותר פשוט לזה. בהסתברות למשל ש-y שווה ל-0, אז אני מציב y שווה ל-0, מסכם, מקבל מספר כזה, ואם אני מציב, אז בגדול זה ההתפלגות השולית עכשיו של y. ואז רואים משהו, בגדול מה שמצפים, ההסתברות לראות פה 6 הצלחות, היא הסתברות מאוד מאוד קטנה, כי לראות 6 הצלחות, אני קודם כל צריך לראות 6 על הקובייה, ואחר כך אני צריך לראות 6 הצלחות. לראות למשל 2 הצלחות, אז אני צריך לראות על הקובייה 2, 3, 4, 5 או 6, שזה קוראים הסתברות של 2/3, ואחר כך 2 הצלחות, זה די קל לראות. עכשיו מה שעשינו
כאן יש לו שם, וזה יש מין חוק, זה בעצם חוק ההסתברות השלמה. קוראים לזה גם חוק של ממוצע של הסתברויות מותנות. אבל זה חוק ההסתברות השלמה רק בשם אחר ובוורזיה אחרת, שההתניה פה זה לא כל כך זה על חלוקה של מרחב גם, אבל זה חלוקה מאוד ספציפית שפשוט באה ממשתנה מקרי אחר. Okay? אז מוכר. ואני יכול גם מזה ללכת להתפלגות מותנית אחרת. למשל, אם אני רוצה התפלגות מותנית של x בהינתן y. אם אני רוצה לדעת מה ראיתי על הקובייה, אם אני רואה כמה הצלחות היו לי. עכשיו, לפי ההגדרה, הסתברות שאני רואה שראיתי מספר כזה על הקובייה, בהינתן שראיתי מספר כזה של הצלחות, הסתברות של A בהינתן B זה הסתברות של A ו-B על הסתברות של B. עכשיו, הסתברות של A ו-B, הדרך הקלה במקרה הזה לכתוב את זה, של A ו-B, זה B בהינתן A כפול A. Okay, למה? כי זה דבר שיש לי. Okay? כי ההסתברויות האלו הן ההסתברויות הבינומיות. זה שישית, וזה דבר עכשיו שחישבתי. נוסחה לא פשוטה, אבל לא מסובך לחשב, וזה מה שיוצא. זה בעצם חוק בייס. כן? זה בעצם חוק בייס. כן? במיוחד אם אני כותב את זה בצורה הזאת. כן? אתה רואה שזה בייס. אוקיי? ועכשיו יש לי 7 התפלגויות מותנות. כן? אחד מהם, אם אני רואה 0 הצלחות, אז 0 הצלחות אני יכול לקבל אחד ב6 דרכים. 6 דרכים. כן? זה מה שראיתי 1 על הקובייה ולא הטלתי 2 על הקובייה, אז יש לי כל האפשרויות בשביל x. ואם ראיתי 6 הצלחות, אז ברור מה שהיה על הקובייה. כן, על הקובייה היה 6. אז עוד פעם יש לי פה אוסף של התפלגויות, במקרה הזה יש לי 7 התפלגויות מותנות. עוד דוגמה כדי להתרגל לעבוד עם הדברים האלו. דוגמה די יפה. והסיפור הוא כזה. אני לוקח עכשיו מספר מסוים עם משתנים מקרים פרסוניים. אוקיי? אז אני לוקח את הוומבט שלי והוא סופר מכוניות אדומות, מכוניות ירוקות, מכוניות כחולות, והוא סופר אותם במשך תקופה מסוימת, ואז יש לו עם משתנים מקרים פרסוניים, כל אחד מתאים לצבע אחר של מכונית. אוקיי? וכל אחד עם הקצב שלו. אוקיי? כי למדה בשביל הירוקות, כן, זה הלמדה הכי גדול. כי חלק גדול של המכוניות בכביש חוצה אוסטרליה הם או ג'יפים או לנד רוברים. עוד useless piece of information יוצא מהקורס. עכשיו שאלה, מה ההתפלגות המותנית, המשותפת של כל הפרסונים האלו? אם אתה תיתן לי את הסכום. זאת אומרת, ראיתי, הוומבט הזה ראה סך הכל 10 מכוניות. עכשיו, מה ההתפלגות של מספר האדומים, מספר הכחולים וכו'. עכשיו, דבר אחד שברור פה, זה שבהתניה הזאת, העדים האלו הם כבר לא בלתי תלויים. הם התחילו בלתי תלויים, אבל אחרי התניה זה לא נכון, כי אחרי התניה, למשל, אני יודע שהסכום הוא קבוע. ואני גם יודע שכל אחד מהם לא יכול להיות גדול מהם. אז אני יודע, למשל, שהם לא פרסוניים, כי כל אחד מוגבל ב-n. אז איך מחשבים התפלגות מותנית במקרה הזה?
אז זה עדיין די פשוט, יש לי ההסתברות שאין אחד שווה לאין אחד וכו', בהינתן הערך של הסכום. עכשיו, הכל עדיין בדיד. אם הכל עדיין בדיד, מדובר על הסתברויות של דברים. הסתברות של A בהינתן B, זה הסתברות של A ו-B על הסתברות של B. אוקיי? עכשיו, איך אני מחשב? ההסתברות של כל זה וזה ביחד, זה מה שאני רוצה כאן. אז בעצם השאלה הזאת, זה רק שאלה אם הסכום של ה-n'ים הקטנים שווה ל-n גדול. אם הסכום של ה-n'ים הקטנים לא שווה ל-n הזה, אז ההסתברות היא 0. אוקיי? אז קודם כל אני כותב לעצמי באיזשהו מקום 0 גדול, אם הסכום של ה-n'ים לא שווה ל-n הזה. עכשיו, אם הסכום של ה-n'ים כן שווה ל-n הזה, אז מה יש לי? יש לי את n1 שהוא פואסון, n2 שהוא פואסון, n3 שהוא פואסון. אז הם כולם פואסונים והם בלתי תלויים. אוקיי? אז זה הפואסון של הראשון, פואסון של השני, פואסון של האחרון. אז יש לי m פואסונים עם פרמטרים שונים. פה יש לי מה? פה יש לי ההסתברות שהסכום הוא n. עכשיו כבר ראינו שסכום של פואסונים הוא פואסון, עם פרמטר שזה סכום הפרמטרים. אוקיי? אז יש לי פה פואסון עם סכום הפרמטרים. עכשיו תראו מה קורה, ה-e בחזקת פה מצטמצם עם e בחזקת הזה, ו-e בחזקת עם e בחזקת הבא, e בחזקת למדה 2 כאן. אז האקספוננציאלים יורדים. היוצרות פה, יש לי n עצרת פה שעולה למעלה ואחר כך כל אלו. והלמדאים, בעצם פה יש לי למדה אחת בחזקת n1, אז אני אקח n1 מהסכום הזה. אוקיי? סליחה? הסכום התחתון זה הסתברות? הסכום התחתון זה הסתברות שסכום של n פואסונים שווה ל-n. אוקיי? זה פואסון. כי סכום של פואסון זה פואסון. אז למה זה... כן? כי סכום של פואסון, זה ראינו כבר. סכום של פואסון זה פואסון. אוקיי? זה דבר שאנחנו יודעים. אוקיי, אז את הלמדה הזה אני כותב פה, יחד עם חלק מהסכום הזה. עכשיו, מה ההתפלגות הזאת? זה התפלגות מולטינומי. זה כאילו עכשיו, אמרתם לי, שיש עכשיו אוסף של מכוניות, הפרופורציה של כל מכונית, כן, זה הקצב שלו על סך הכל הקצב. כן, עכשיו אני הולך לבחור מכוניות, כן, לפי ההסתברויות האלו להצלחה. בסך הכל אני בוחר, כן, n מכוניות, ו-n אחד מהסוג הראשון, n2 מהסוג השני וכו'. אוקיי? אז זה עוד התפלגות מותנית. עכשיו, דבר שלא עשינו בעבר. וזה התפלגות, זה תוחלת מותנית. עכשיו, אני רוצה לחשב דבר כזה, יש לי משתנה מקרי, ויש לי מאורע. כן? אחר כך המאורע הזה יבוא ממשתנה מקרי אחר. ואני עושה את התוחלת של משתנה מקרי שלי, בהינתן שמשהו קרה. כן? עכשיו, איך אני יכול לחשב דבר כזה? תראה, ברגע שאתה אומר לי שמשהו קרה, אז אני יודע מה ההסתברויות עכשיו, או ההתפלגות של y. ההתפלגות של y, אלו ההסתברויות המותנות של y, בהינתן a. אז יש לו התפלגות מותנית. התוחלת שלו זה סכום על y כפול ההסתברויות המותנות. אוקיי? עכשיו, דוגמה איך מפעילים את זה. אז בואו נטיל 4 מטבעות, והתניה כאן תהיה המאורע שרואים
0, 1 או 2 H'ים, הצלחות. אוקיי? עכשיו, הסתברות ש-Y שווה מקבל ערך מסוים זה הסתברות בינומית. זה פשוט. במקרה הזה 4 על Y חלק ל-16. ההסתברות ש-Y קטן או שווה ל-2, זאת אומרת, הסתברות של ההתניה, זה סכום של 3 הסתברויות מהסוג הזה. זה יוצא 11 על 16. ואז ההסתברות שאני מקבל ערך מסוים, בהינתן ש-Y קטן או שווה ל-2, הוא דבר כזה. זאת אומרת, אני פשוט מחלק הסתברויות כאן בהסתברות הזאת, אבל בתנאי מסוים. כן, בתנאי ש-Y הקטן שלי פה קטן או שווה ל-2. כן, כי לא ייתכן שאני רואה 3 הצלחות, בהינתן שאני רואה פחות משתי הצלחות. אוקיי? אז זו התפלגות עכשיו מותנית, ואז אני יכול ללכת לחשב תוחלת מותנית. תוחלת מותנית ישר מהנוסחה. אוקיי? תוחלת מותנית, סכום על Y, הסתברויות מותנות, ומקבל מה שאני מקבל, ומקבלים 16 על 11, אז את זה תזכרו. כי אני הולך לחשב את זה, כן, גם בדרכים אחרות. זאת דוגמה שהיא לא דוגמה מעניינת בשמה, אבל פה נתחיל משהו יותר כללי. עכשיו, אמרנו, תוחלת מותנית זה תוחלת של X בהינתן מאורע מסוים. ואני מחשב אותו בזה שאני הולך להתפלגויות או הסתברויות המותנות, ואני מתייחס להסתברויות המותנות האלו כהסתברויות לכל דבר. וזה נכון, הן הסתברויות לכל דבר. עכשיו, אם הן הסתברויות לכל דבר, אז תוחלת מותנית, תוחלת בהינתן מאורע זה תוחלת לכל דבר. וכל התכונות של תוחלת רגילה עוברות לתוחלת מותנית. למשל, תוחלת מותנית של X פלוס Y בהינתן משהו, זה סכום של תוחלות מותנות. כל דבר שעשינו עם תוחלת רגילה, עובר לתוחלת מותנית. ומשהו אחר עובר. והדבר שעובר זה איזשהו מין חוק ההסתברות השלמה, אבל לא על הסתברויות, אבל על תוחלות. Okay? חוק ההסתברות השלמה הייתה אומרת שהסתברות של Y עושה משהו, כאן זה הסתברות של Y בהינתן. זאת אומרת, עכשיו אני לוקח חלוקה של מרחב המדגם, ויש לי איזושהי נוסחה של תוחלת מותנית שלמה. עכשיו, מאיפה הדבר בא? הוא בא מחוק ההסתברות השלמה, כן? די מיידי. למשל, אם אני רוצה לחשב תוחלת של Y, אז לפי ההגדרה, תוחלת של Y הוא הדבר הזה. נסכם Y כפול ההסתברויות המתאימות. עכשיו, הסתברות כזאת, אני יכול על ידי חוק ההסתברות השלמה, כן, לכתוב בצורה הזאת, מפרקת במרחב המדגם לפי החלוקה של ה-AK'ים. אני פשוט מחלק את ההסתברות הזאת לפי הסתברויות מותנות והסתברות של הדברים בחלוקה. עכשיו אני פשוט כותב את זה בדרך אחרת. אני משנה את סדר הסכום, אז עושה את הסכום על K קודם, או אחר כך, סכום על Y. עכשיו הסכום על Y פה, אלו ההסתברויות המותנות של משתנה Y. זה בעצם התוחלת המותנית של Y בהינתן AK. ואז יש לי מיד התוחלת מותנית של Y בהינתן AK כפול הסתברות. אוקיי? אז יש איזשהו חוק תוחלת שלמה, כמו במקרה של הסתברות שלמה. עכשיו בואו נעשה, נשתמש בזה בדוגמה
טריוויאלי, אבל תראו שזה מתחיל לחסוך חישובים. אז למשל, אני אקח את הדוגמה שכבר עשינו, אז x זה מספר על קובייה, אז x רץ מ-1 עד 6, אחר כך מטילים x מטבעות וסופרים y הצלחות. אוקיי? עכשיו אני רוצה את התוחלת של y. עכשיו, כבר חישבנו את ההתפלגות של y. אוקיי? עכשיו, איך חישבנו את ההתפלגות של y? אמרנו, נלך מההתפלגות המותנית של y בהינתן x. זה די פשוט, אוקיי? כי זה היה בינומי. נלך מזה להסתברות המשותפת של x ו-y, ומהסתברות המשותפת של x ו-y נסכם על x, נקבל את השולית של y. זאת אומרת שדרך אחת לחשב את זה, זה ללכת להסתברות השולית של y, שזה די הרבה חישובים, וגם הנוסחות לא היו הכי סימפטיות בעולם. עכשיו מצד שני, חוק התוחלת שלמה אומר שהתוחלת של y זה סכום, אם אני לוקח חלוקה, תוחלות מותנות כפול הסתברויות. עכשיו, החלוקה פה הטבעית היא די ברורה, החלוקה הטבעית זה לפי הערך שאני רואה על הקובייה. אוקיי? עכשיו, אז מיידי אני יודע מה התוחלת של y. אוקיי? כי אם הטלתי k, אם ראיתי k על הקובייה, אז הטלתי k מטבעות, תודה, k מטבעות, ומטבעות מאוזנים, אז התוחלת של y זה k על 2, כן? תוחלת מותנית. ועכשיו מה התוחלת של y? התוחלת של y, אני פשוט מסכם פה. אז k על 2 זה 1 על 2 פלוס 2 על 2 עד 6 על 2 על 6, כי על 6 זה הסתברות של ה-k, וזה סכום מאוד קל. למה זה k על 2? כי בהינתן ak, אז מה זה ak? ak זה שאני רואה k על הפאה, על הקובייה, כן? ואני מטיל k קוביות. עכשיו, אז y הוא משתנה מקרי בינומי עם פרמטרים k וחצי, אז מה התוחלת של בינומי? np. כן? אם ak שווה ל-6, אז אני מטיל 6 מטבעות, 6 מטבעות, כן? אז כמה הצלחות אני מצפה? 3. כן? אז הכל בינומי. אז הרעיון פה הוא רק שאפשר לחשב תוחלת של y בלי לחשב את ההתפלגות של y. כן? זה המסאג' פה. אני דווקא מציע היום כמה שאפשר שאלות. טוב. אז אתה יכול לחכות עד הסוף, כי פשוט מצלמים את ה... אז שיעור הבא זה יום רביעי, כן. בין 4:30 ל-6:30, באיזה שעה? אז 5:20. איפה הייתי? כן, אמרתי שהיום זה דווקא טוב לשאול הרבה שאלות, כי אני כזה מלא אנטיביוטיקה שאין לי שום מושג. כן, אם מה שמתחיל במוח זה מה שיוצא בפה. איפה היינו? כן. עכשיו מגיעים ממש. אותו הסיפור, בדיוק אותו הסיפור עובד. מדובר עכשיו על משתנים מקריים בדידים. במקום שאני מתנה על מאורע מסוים, אני מתנה על ערך של משתנה אחר. Okay?
אז עכשיו ה-AK'ים שלי, שצריכים להיות חלוקה של מרחב המדגם, החלוקה של מרחב המדגם יהיה לפי ערכים של משתנה אחר. אז בדיוק אותו נוסחה שהייתה לנו קודם, אבל עכשיו הסתברויות מותנות על... רגע. יש פה משהו לא בריא. תוחלת של y... אוקיי, לא, סליחה. אמרתי שצריך לבדוק כל דבר שאני אומר היום. זה רק הגדרה של תוחלת מותנית. כן? הגדרה של תוחלת מותנית בהינתן ערך של משהו אחר, מחשבים את ההסתברויות המותנות ואחר כך תוחלת. ואז הכל עובד, זה רק דוגמה אחרת של הנוסחה הקודמת, שתוחלת של y זה התוחלות המותנות כפול ההסתברויות. אותו נוסחה רק עם התניה על x במקום התניה על ak. לא, ההבדל היחיד בין זה והשקף הקודם, שקודם אמרתי שיש לי חלוקה A1, A2, עכשיו אני אומר שיש לי x שווה ל-x1, אחר כך x שווה ל-x2, ואז במקום שאני מסכם על המאורות A, אני מסכם על הערכים הספציפיים של x. זה הכל. אותו דבר, רק שאני רוצה את שני המושגים. עכשיו קפיצה. התוחלת המותנית עכשיו היא פונקציה של x. אוקיי? אני לוקח x'ים שונים, אני מקבל פה תוחלות שונות. זאת אומרת, אנחנו רגילים לחשוב על תוחלת כמספר, אבל תוחלת מותנית זה בעצם פונקציה. אוקיי? זה מגדיל לי פונקציה. למשל, בשקף הקודם, או אחד לפני זה, שדיברנו על חלוקה לפני כמה מטבעות היטלנו, אז יכולנו להגיד שהפונקציה היה k על 2. עכשיו זה פונקציה של x. אוקיי? עכשיו אם זה פונקציה של x, אני יכול לקחת משתנה מקרי, ולשים אותו בתוך הפונקציה הזאת. עכשיו זה משתנה מקרי. אני לוקח זה פונקציה שקיבלתי על ידי חישוב של תוחלת, אני מפעיל את הפונקציה הזאת על משתנה מקרי. אני מפעיל אותו על משתנה מקרי, אז הוא משתנה מקרי. אני מסמן את הדבר הזה כתוחלת של y בהינתן x. עכשיו התוחלת הזאת, בניגוד לתוחלת הזאת, היא משתנה מקרי. והדרך לחשוב על זה, במקרה הזה אני אומר לכם, תראה, עשיתי את הניסוי, בשביל x ראיתי ערך 7, עכשיו תגיד לי מה התוחלת של y בהינתן שהראשון היה 7. אוקיי? ופה זה לפני כל הניסויים. אני עוד לא ראיתי את x. ואז התוחלת המותנית בהינתן x הוא עדיין משתנה מקרי. כי עוד לא ראיתי איזה ערך x מקבל. אוקיי? עכשיו, בואו ניקח דוגמה פשוטה. זו הדוגמה שכבר ראינו בעצם. אז x זה המספר על הקובייה, מטיל x מטבעות, מקבל y הצלחות. אוקיי? עכשיו, מה זה gx? gx זה התוחלת של y בהינתן x מקבל ערך מסוים, זה בדיוק החישוב של קודם, רק אז דיברנו על k במקום x, זה x על 2, כי זה התוחלת של משתנה מקרי בינומי. עכשיו זה ה-gx שלנו, התוחלת של y בהינתן x, אני פשוט מציב משתנה מקרי x פה. אז זה
משתנה מקרי. עכשיו תשימו לב למשהו. מה יקרה אם אני אחשב תוחלת של הדבר הזה? זה משתנה מקרי, כן? התוחלת הזאת הוא משתנה מקרי. אז אני יכול לחשב תוחלת של משתנה מקרי, כן? אם אני מחשב תוחלת של הדבר הזה, אז בואו נחשב. תוחלת של הדבר הזה, טוב, זה תוחלת של x על 2. תוחלת של x על 2 זה חצי תוחלת של x. תוחלת של x זה תוחלת של מה שרואים על קובייה. מה שרואים על קובייה יש לו תוחלת 3.5. זה חישבנו דוגמה ראשונה של תוחלת. לחלק ל-2 זה 1.75. מה שחישבנו קודם. וזה אנחנו יודעים, כי חישבנו את זה קודם, זה התוחלת של y. עכשיו, פה יש כלל גדול. תוחלת של y משתנה מקרי כלשהו. עכשיו תנו לי שני משתנים מקרים. מה שמעניין אותי זה y. ואני רוצה רק את התוחלת שלו. עכשיו, אני יכול להכניס משתנה מקרי אחר, שאולי יפשוט את הסיפור קצת. ואז התוחלת של y זה התוחלת של התוחלת המותנית. אז יש לי פה שתי תוחלות. זה אומר ש-y זה התוחלת המותנית? y זה משתנה מקרי, אני רוצה תוחלת שלו. אז זה מספר. פה אני מחשב קודם את התוחלת של y בהינתן x. זאת אומרת, אני הולך ואני מחשב את הפונקציה הזאת. אני כותב x גדול בכל מקום שיש לי x קטן, זה משתנה מקרי. אם זה משתנה מקרי, יש לו תוחלת. אני מחשב את התוחלת שלו. ואז תוחלת של y זה תוחלת של תוחלת מותנית. ואני אראה לכם... זה לא אומר ש-y שווה לתוחלת המותנית. y הוא משתנה מקרי. אז הוא יכול לקבל כל ערך בעולם שלו. התוחלת שלו זה מספר. שתי תוחלות שוות זה לא אומר שהמשתנה מקרי שווה. סליחה, אם שתי תוחלות שוות, לא, אז הם לא חייבים להיות אותו משתנה מקרי בכלל. כן? בכלל לא. תוחלת רק אומר איפה המרכז של ההתפלגות. כן? זה הכל. בואו נראה מה אפשר לעשות עם זה. למשל, בואו ניקח אוסף של משתנים מקרים, לא בהכרח בלתי תלויים. כן, יכול להיות תלויים. אבל כולם עם אותו התפלגות. באמת היא שאפילו לא צריכים את זה. תראו עוד מה שלא צריכים את זה. הדבר היחיד שאני דורש שיש להם תוחלת סופית. אוקיי? עכשיו, אני לוקח משתנה מקרי אחר n, אוקיי? שמקבל ערכים 0, 1, 2 וכו', שהוא בלתי תלוי באקסים. האקסים אולי תלויים בינם ועצמם, אבל n הוא בלתי תלוי בהם. ומה שאני עושה, אני מסכם n פעמים או n עותקים של הדבר הזה. כך שאתה יכול להתייחס לזה למשל שאקסים הם זמני הגעה של מכוניות, זה זמן בין המכוניות. אז זה כמה זמן אני צריך לחכות עד n מכוניות מגיעות, כאשר n הוא משתנה מקרי בעצמו. אתה יכול להסתכל על זה כשיחות שנכנסות למרכזייה במשך שעה. Okay? עכשיו, אני לא יודע כמה שיחות נכנסות. אז זה משתנה מקרי n, שיש לו התפלגות מסוימת. Okay? זה מספר השיחות שנכנסות. עכשיו, כל שיחה יש לו אורך מסוים. האורך של הראשון זה x1, האורך של השני x2 וכו'. אז זה יהיה סך הכל כמה זמן אין אנשים שלי מדברים. אז אני לא יודע בדיוק כמה אנשים יהיו, ואני לא יודע כמה זמן כל אחד ידבר. מה שמאוד חשוב לי בסיפור הזה, שהזמן שכל אחד ידבר הוא בלתי תלוי בכמה אנשים מתקשרים. מה זאת אומרת אי של n? זה אי של קבוע? תוחלת של קבוע? לא, n הוא לא קבוע.
אני אומר, אין, הוא משתנה מקרי. זה מספר השיחות שמגיעות, ואני לא יודע כמה זה. כן, זה משתנה מקרי. עכשיו, אני טוען שתוחלת של SN, זאת אומרת, תוחלת של סך הכל השיחות שמגיעות, זה תוחלת של X כפול התוחלת של N. עכשיו, לפני שתגידו לי, דבר כזה הוא ברור, כן? כי כל אחד זה תוחלת כזאת, וכמה יש לי, מספר כזה, כן? אז חייב להיות. בואו ניקח דוגמה שאין אי תלות. Okay? למשל, המערכת שלי יכולה לקלוט, כן, עד עומס מסוים. עכשיו, אחרי עומס מסוים, המערכת פשוט נופלת או לא קולטת אחרים. Okay? ואז כבר יש קשר די חזק בין N ותוחלת של X. וברגע שיש קשר ביניהם, אז זה לא סביר שהתוחלת של N, שהתוחלת של הסכום יהיה תוחלת של X כפול תוחלת של N. כי יכול להיות התוחלת של N הוא כל כך גדול, שהמכפלה הזאת מיד מביא אותי לעומס שהרשת לא יכולה לעמוד בו, ואז זה לא יכול להיות אף פעם התוחלת של SN, כי הסכום בעצמו לא יכול לעבור את העומס הזה. אז ברגע שיש תלות בין N וה-X'ים, הדבר הוא לא נכון. אז צריך להוכיח אותו. עכשיו, אני רוצה להוכיח אותו בלי להניח שום דבר על ה-X'ים, בלי להניח שום דבר על ה-N, על N. כי אני לא רוצה לחשב התפלגויות פה, אני רוצה לחשב רק תוחלות. אז איך נוכיח? אז נסתכל על התוחלת של הסכום. עכשיו, תוחלת של הסכום לפי החוק הזה, כן? הוא התוחלת של הסכום בהינתן N. עכשיו, בואו נסתכל על התוחלת של הסכום בהינתן N. ברגע שידוע לי מה זה N, כן? אז אני יודע מה התוחלת של הסכום. ברגע שידוע לי, אז תוחלת של סכום זה סכום של תוחלות. יש לי N דברים לסכם פה, אז תוחלת של הסכום בהינתן זה N כפול התוחלת של כל אחד מ-X'ים. עכשיו, כאן אתם רואים המשמעות לדבר שזה משתנה מקרי. Okay? עכשיו אני מחשב תוחלת של המשתנה מקרי הזה, אבל זה פשוט. עכשיו המי הוא קבוע, אני יכול להוציא אותו, נשאר לי תוחלת של N, זאת אומרת תוחלת של X כפול תוחלת של N. Okay? אז החוק הזה של תוחלת מותנית, נותן תוחלת, הוא חוק מאוד יישומי. זהו, אז תודה. אז קודם כל, באי תלות בין ה-X'ים, ופה, אז לא השתמשתי באי תלות בין ה-X'ים, אוקיי? כי אין אי תלות בין ה-X'ים. בעצם גם לא השתמשתי בעובדה שיש אי תלות, שיש ל-X'ים אותו התפלגות. השתמשתי בשלב הזה שתוחלת של הסכום זה סכום של תוחלות, וכל התוחלות הן מיו. יש להם אותו תוחלת. Okay? אז זה N כפול מיו. עכשיו, איפה השתמשתי באי תלות בין N ו-X'ים? עכשיו, אם אני מסתכל על X1 פלוס XN, זה מה שאני מחפש. עכשיו, אני אומר שמה שאני צריך לחשב קודם זה הדבר הזה. אוקיי? ואז אמרתי, תראה, זה כאילו יש לי סכום של אותם ה-X'ים, עכשיו אבל רק N קטן מהם. כאן השתמשתי באי תלות. כי אם יש תלות בין ה-X'ים ו-N, אז זה לא יהיה בכך נכון. אם יש תלות, ההתניה הזאת יכולה להשפיע לא רק על כמה דברים אני מסכם, אבל מה הגודל של כל אחד מהם.
אם זה משפיע על ההתפלגות של כל אחד מהם, אז משהו משתנה פה, והמעבר הזה הוא לא קשר. אז כאן השתמשתי באי-תלות. תודה, שאלה טובה. למה פה אי-תלות? כי אני אומר, אתה נותן לי את n. עכשיו אני הולך אחורה, מה זה אומר לי על האקסים? אז הדבר הראשון שזה אומר לי על האקסים, זה אומר לי כמה אני מסכם. אוקיי, זה אנחנו יודעים. אבל זה לא אומר לי שום דבר אחר עליהם. זה האי-תלות. לו הייתה תלות, כן? אז זה יכול להשפיע על ההתפלגות של האקסים. ואז זה לא יהיה נכון. כלומר, לוקחים את הראשון ואת השביעי ואת השישי שזה לא, יכול להיות, אם אין, זה הפעם הראשונה, כן? אז דוגמה איפה הדבר הזה לא יכול להיות נכון, כן? אז כל xk מקבל את הערך פלוס 1, מינוס 1, בהסתברות חצי, הסתברות חצי. אוקיי? n, עכשיו התוחלת של x, כן? הוא 0, נכון? כל אחד מ-x'ים יש לו תוחלת 0. אוקיי? עכשיו n זה הפעם הראשונה, כך, או נגיד, כן, הפעם הראשונה, כך ש-x1 פלוס x2 פלוס xn שווה ל-17. אוקיי? עכשיו, ברור שיש תלות בין x'ים ו-n פה, כן? n מוגדר על x'ים. עכשיו, מה זה sn? זה הפעם הראשונה, n זה הפעם הראשונה שהסכום הוא 17. כן, הסכום הזה הוא sn. עכשיו, מה זה sn? 17. מה התוחלת של sn? 17. הוא בכלל לא אקראי. וזה לא שווה לתוחלת של x, שאני יודע שהוא 0, כפול לתוחלת של n, שאין לי מושג בעולם מהו. אז לא משנה מהו, כן? האפשרות היחידה שהוא 17 על 0. כן? שזה, אני יכול לצמצם את האפסים. אוקיי? אבל פה יש תלות, די חזקה, אז הנוסחה הזאת לא עובדת. אוקיי? אז האי תלות די חשובה. עכשיו, מאיפה משתמשים טוב, אוקיי, בואו ניקח דוגמה קלה של שימוש בזה. מספר ילדים במשפחה בארץ, אם אני זוכר נכון, זה 2.8 ילדים למשפחה, כן? פלוס 70% של כלב, משהו. אז 2.8 ילדים. פואסון. עכשיו, יש הסתברות שילד, לפחות תינוק, כן? זו בת, זה טיפה יותר מחצי. כן? כבר למדנו את זה פה. נכון? סליחה, זה לא נכון. כן, זה הפוך. כן, זה הפוך. אז, כן, זה דווקא הסתברות שתינוק הוא בן. אוקיי, אז בינתיים נניח, כן, לצורך השקף הזה, כן, שזה הכל הפוך. מה תוחלת מספר הבנות? תראה, התפלגות של מספר הבנות הוא לא כל כך מסובך במשפחה. אני יודע שאני מסכם זאת אומרת, מספר פואסוני של משתנים מקרים
ברנוליים. אוקיי? אבל אם אני רוצה רק את התוחלת, אז על מה אני מסתכל? אם n זה מספר ילדים במשפחה, והאקסים זה 1 בשביל בת, 0 בשביל בן, okay? אז מספר הבנות במשפחה זה סכום של משתנים מקרים פרסוניים כאלו, תוחלת של סכום זה סכום של תוחלת של סכום אקראי כזה, זו תוחלת של מיו כפול התוחלת של n, ואני לא צריך לעשות שום חישוב נוסף. זהו, עד יום רביעי.